לא רוצה, תחיירים. לא, אינת... זהו, מספיק, יש לך קורס איכות. אני אדגש. רוצה לראות כמה שזה יפה? לא רוצה. לא, אני מאמין. אתה רוצה לשים לך את הקליפ שעושה משהו שעושה את הקליפ? ביטרה היא... לא! ביי ביי. המשפחה פורקת. אין משפחתיות יותר. אין משפחתיות, אין זוגיות, אין. אין את זה יותר. הם לא יחזרו כל כך מהר, כי מפחיד. הם רוצים. מי לא רוצה לחזוק לחיק משפחתו, לבית שלו, לילדים, לבתי ספר, לגנים, כולם רוצים. פנימה, וזה... היא יפה למסמתה. אוקיי, רפי היה...